קוראים לי שירי, אני בת 36, אני גרה בתל אביב, ואני אומנית, אני ציירת. כשהתחלתי לצייר ציורים בצבעי שמן. אני מאוד אוהבת גדול, הייתי מציירת ציורים מאוד גדולים, ורק באחרונה התחלתי לצייר ציורים קטנים. כשהייתי בבית חולים, אז לא יכולתי לצייר ציורים גדולים, רק ציורים קטנים. מגיעים לי רעיונות מהראש, אני סתם פתאום חושבת, בא לי לעשות קולאז'ים יום אחד, והתחלתי לצייר קולאז'ים. אחרי משבר הייתי מפורקת מאוד, ובעצם בניתי את עצמי לאט לאט, ובקולאז'ים גם אני בונה את הקולאז' לאט לאט מגזרי נייר, עד שיוצא השלם. אני עשיתי את ואן גוך כי הוא דמות טרגית, הוא לא קיבל חשיפה בשנים שהוא חי, רק אחרי שהוא מת. עשיתי גם את מרלין מונרו, ואני רוצה לעשות את זוהר ארגוב, כי אני מקווה שהחיים שלי לא יהיו טרגיים. אני מאוד אוהבת ורדים, שושנים. זה הפרח שאני הכי אוהבת, זה ורד, ותמיד אני מעדיפה שיביאו לי ורד אחד מאשר זר שלם. בפורטרטים יש שתי דיוקנאות שלי, שאחד כשאני בהיי, ובגלל זה אני מאוד אדומה, זה בעצם חוזר על אותו דבר כשאני במאניה ובהיי, אז הכל אדום, הכל נורא גדול, הכל מפוצץ, הכל חלום. אחרי זה, כשאני קצת חוזרת לעצמי, אז הצבעים יותר רגועים. ציירתי גם את הרופא שלי בבית חולים, ציירתי אותו מאחורי סורגים, כי הרגשתי שהוא קולה אותי בבית חולים, אז אני קלעתי אותו בעצם עם הסורגים. הפנטזיה, החלום שלי, שכמה שיותר אנשים יכירו בעבודות שלי, ושאני אוכל ליצור כל הזמן, גם שאיזה גלריה תציג את העבודות שלי. גם חולם מלאך ילדה, מלאך קטנה, על מה את חולמת? אני גם חולם.